שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בעימוד ועיצוב של תוכן דף. אני כרגע נמצא ברכיב וויקי. שימו לב, אנחנו נמצאים בקורס שהברירת מחדל בתצוגה שלו היא בעברית. הקורס קורס שמוגש בעברית, ובתוך הקורס קיימת פעילות וויקי שאחד מהדפים שלה מוצג באנגלית. כאשר דף מוצג באנגלית, קורה מצב שבו ערכת העיצוב הופכת את העימוד והאישור של הפסקאות והשורות באופן כזה שהוא אינו קרי או מסודר, ושם כך עלינו לבצע את הפעולה הבאה. אני נכנס למצב של עריכה. נכנסתי למצב של עריכה. שימו לב, אני עכשיו עובר על כל שורה ופסקה, קליק על הפסקה. יש להקפיד על שני מאפיינים, גם אישור לשמאל וגם כיוון זרימה, כיוון זרימת המילים, שהוא יהיה משמאל לימין. ככה אני מקליק איפשהו בשורה או בתוך הפסקה, קליק כאן, כאן, שימו לב, עובר על כל שורה. אנחנו יכולים כבר לראות איך השורה מתהפכת, מסתדרת, הנקודה מופיעה בסוף השורה. כאשר אנחנו מבצעים את הפעולה הזאת, אנחנו למעשה קופים בצורה יותר עמוקה את העיצוב. כן? מקפידים שגם כיוון הוא יהיה משמאל לימין וגם האישור יהיה אישור לשמאל. עוברים על כל הפסקאות. עבור עוד קצת לפני שנשמור את כל העמוד. וכעת אני שמור שינויים. כן. כבר אפשר לראות שהאישור פעל בצורה תקינה. אני ממשיך לגלול ושימו לב, כאן אני רואה שיש לנו עוד ועוד דברים שצריך לסדר. אני חוזר למצב עריכה וממשיך לסדר את שאר הפסקאות בדף. בברכה ובהצלחה לכולם.